החלטתם לקנות רכב יד שנייה? הנה כמה טיפים למקומות שבהם תוכלו למצוא רכב בלי ללכת לאיבוד. אז איפה אפשר לקנות כאן רכב? פעם הייתם צריכים לפתוח עיתון, ושם איפשהו בין מודעות האבל והספורט הייתם מתחילים לשחק איקס עיגול. מתחילים להקיף כל מיני מודעות של מכוניות, כל מיני מודעות בלתי מזוהות, אוטו יד ראשונה מרופא, פלוס עוגה וקפה. וזה בערך הדבר היחיד שהייתם יודעים על הרכב הזה, עד שהייתם מרימים טלפון. היום יש את האינטרנט, ובאינטרנט יש הרבה מאוד אתרים למציאת רכב מיד שנייה. בכל אתר כזה יש מנוע חיפוש שמקל עליכם את מלאכת חיפוש הרכב. אפשר להכניס נתונים כמו סוג הרכב, טווח המחירים ואפילו השנתון המבוקש, וזה פשוט עושה את העבודה להרבה יותר קלה. יתרון נוסף שיש באתרים האלה הוא שכמעט בכל מודעה היום יש גם תמונות ואפילו סרטוני וידאו. זה נותן לך אפשרות לבדוק את הרכב עוד מבלי שהלכת לראות אותו מקרוב. ואז אתה יכול לראות, לדוגמה, למחירה, רכב, יד ראשונה, מרופא מתמחה. עשיתם חיפושים? בדקתם רכבים? זקוקים לחוות דעת נוספת? תיכנסו לקארס פורום ותוכלו להתייעץ גם עם הגולשים וגם עם המומחים באתר.